שלום, היום נדבר על התאמת בנק בתזרים, התאמת תנועות. לאחר הורדת דפי הבנק, נלחץ על לחצן התאמת תנועות בתפריט בצד ימין, והתוכנה תקפיץ לנו את מסך התאמת התנועות. בשלב הראשון, התוכנה מראה לנו את כל ההתאמות שהיא מצאה באופן אוטומטי. התוכנה מציגה לנו זוגות של התאמות, שבכל זוג החלק התחתון זה הצפי התזרימי, ובחלק העליון זה התנועה המקבילה שהיא מצאה בדף הבנק. גם אם היתרה לא זהה, ברגע שנלחץ על קבל, התוכנה תתאים את הסכום לפי מה שירד בפועל בבנק. אז ככה אנחנו נעבור על כל התנועות שהתוכנה מצאה ונגיד לו קבל או דחה. גם בתנועות שמורכבות ממספר שורות בבנק, אנחנו למשל כתבנו בתזרים צפי של מנורה בשורה אחת, בבנק זה מורכב מכמה שורות, עדיין התוכנה מאתרת את ההתאמה, וברגע שנחץ על קבל היא תשנה את הסכום בתזרים לפי הסכום של השורות בבנק. לאחר סיום מעבר על ההתאמות שהתוכנה מצאה, לחץ על אישור והתוכנה מגיעה למסך ההתאמות המלא. שימו לב שהמסך הזה מורכב משלושה חלקים, שהחלק התחתון זה התנועות שכבר הותאמו. כל התנועות שהותאמו מוצגות לנו אחת מתחת לשנייה, ואפשר תמיד ללחוץ על בטל התאמה והתנועה המותאמת תחזור למשטח ההתאמות. למשל שירותי בריאות כללית, אני ביטלתי את ההתאמה ואני יכול עכשיו לעשות התאמה ידנית שלה. בצד ימין התוכנה מציגה לנו את כל התנועות הלא מותאמות שנמצאות בדף הבנק, ובצד שמאל תנועות לא מותאמות שנמצאות עדיין בתזרים. בשלב השני אני יכול לבצע התאמת תנועות ידנית. למשל, אם לקוח מסוים צפיתי שישלם לי 570 ובבנק בפועל הוא שילם לי 500, אני יכול לסמן את שתי התנועות לידי לחיצה על V וללחוץ על כפתור התאם. בואו נתאים רגע את שירותי בריאות כללית. אני מסמן V אבל התנועות המקבילות בתזרים ובבנק ולוחץ על התאם. בשלב האחרון אפשר לראות שנשארו לנו תנועות לא מותאמות כי לא צפינו אותן. אז בשלב האחרון נלחץ על הלחצן אישור וסיום התאמה, והתוכנה מקפיצה לנו באופן אוטומטי שני חלונות. החלון הראשון, תנועות שקרו בבנק ולא צפינו. ברגע שאני אלחץ על אישור, התנועות האלה יועתקו באופן אוטומטי לתזרים, אבל לפני שאני לוחץ על אישור, יש לי אפשרות לערוך את התנועות לפני שאני קולט אותם. למשל, אני יכול לשנות להם את הסיווג, אני יכול לשנות להם את הפרטים, בסופו של דבר, לאחר שסיימתי לערוך את התנועות, אני לוחץ על אישור והתנועות יעתקו לתזרים. החלון השני שקופץ בסיום ההתאמה זה חלון של תנועות שהיו בתזרים ועדיין לא התרחשו בבנק. למשל, הצ'ק הזה לדוגמה, הצ'ק הזה עדיין לא נפרע. התוכנה לוקחת את התנועה ומעבירה אותה באופן אוטומטי להיום. גם פה אני יכול לערוך את התנועות לפני שאני מעביר אותם לצפי, כן? למשל, אני יכול לשנות להם תאריך לתאריך יותר עתידי קדימה. אני יכול למחוק את התנועה הזאת על ידי סימון V ומחק, ובסופו של דבר נלחץ על אישור. כרגע ההתאמה הסתיימה, התוכנה מעבירה את שורת האיפוס האדומה לתאריך ההתאמה האחרון, והיתרה מעודכנת מול הבנק.